בואו נדבר על גיוון. אחד הטיעונים המרכזיים של רוטמן ולוין ונתניהו, דרך אגב לא מגוונים כל כך לפי השמות משפחה, אחד הטיעונים המרכזיים זה שהם רוצים להרוס את מערכת המשפט בשביל לייצר יותר גיוון. אז בואו נראה כמה באמת אכפת לצבועים האלה מגיוון. בממשלת ישראל, בקואליציה יש 64, התחילו עם 64 חברי כנסת ושרים. כמה נשים מתוכן? 10. מתוך 64, 10 נשים. אבל זה לא נגמר ב-64, כי יש את החוק הנורווגי. החוק הנורווגי אומר ששר יכול לפרוש ולהכניס במקומו חבר כנסת. וסך הכל יש לנו בקואליציה שרים ושרים שפרשו וחברי כנסת וסגני שרים, 79. כמה נשים מתוכן? 10 נשים. אמרתי, טוב, בסדר, זה בטח אולי בגלל המפלגות החרדיות, ששם הן נשים וכן הלאה. אז בטח כשהם ימנו מנכלים למשרדי הממשלה השונים, הם יחפרו על הביזיון הזה של 10 נשים מתוך 79 חברים בקואליציה. אממה, הם מינו מנכלים. אתם יודעים, חיפשתי, עברתי שם, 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 24 מנכלים הם מינו. אתם יודעים כמה נשים? זובי. 0 נשים. 0 נשים. הם לא מצאו אישה אחת שתהיה מנכלית של משרד ממשלתי. וזה אומר שיש פה בערך 103 אנשים, אני לוקח את החברי כנסת ואת השרים, ואני לוקח את המנכלים של המשרדי ממשלה, יש קצת יותר מ-100 אנשים שמנהלים את המדינה הזו, מתוכן 10 נשים, אמורות להיות חצי. חצי, אמורות להיות שם 50 נשים. 10 נשים. אז בפעם הבאה שיספרו לכם שהם רוצים לעשות את הרפורמה הזו בשביל גיוון, תגידו להם שהם שקרנים. גיוון מעניין אותם כקליפת השום, אתם מעניינים אותם כקליפת השום, הילדות שלכם ואתן בעצמכן שרואות אותי עכשיו לא מעניינות אותם, הם משוגעים לגמרי, משוגעים, משיחיסטים, הם מבחינתם שאתם לא תצביעו בכלל, גם זה יגיע, אם בגץ לא יגן עליכם, בסוף גם אתם לא תוכלו להצביע, בטח לא תוכלו ללכת לאיזה תפקיד שאתן רוצות בצבא או ללמוד מה שאתן רוצות, הם לא יביאו את הגיוון, המטרה שלהם זה להרוס את מערכת המשפט כדי לעשות את המדינה יותר דתית, לחזור למדינת הלכה, לבנות בשטחים ולהיות יותר מושחתים מבלי שאף אחד יפריע להם. בטח לא גיוון.